מה קורה אנשים? כאן גבי או ויזקס, איך אתם רוצים לקרוא לי? וכבר הרבה זמן שלא העליתי סרטון, אז הנה אני מעלה סרטון של בלק אופס 2. אני חושב שיצא לי 18.5. אני יודע, לא הכי טוב, אבל אני גם לא משחק כל כך הרבה, רק עכשיו נכנסתי כדי לעשות גיימפליי. לא חשבתי שבכלל יצא לי כל כך טוב, חשבתי שיצא לי נקוד, לא יודע, 5-20 אולי. כן, חשבתי שיצא לי גרוע, אבל יצא בסדר, טוב, נראה לי. אז בואו נתחיל בקומנטרי. כן, זה קומנטרי ראשון בערוץ שלי, בערוץ הזה. אני מקווה שאתם תאהבו את זה. אם תרצו עוד, אל תשכחו להגיב לי כדי שאני אדע ואני אמשיך את זה, או שתיתנו לייק, אולי גם זה, אבל עדיף שתגיבו. אז ככה, למה לא העליתי הרבה זמן סרטונים? לא העליתי הרבה זמן סרטונים בגלל שאני, כפי שאתם יודעים, התחילה השנה החדשה וכל זה, ויש אנשים שנשארים באותו בית ספר, אולי אלה שעלו לבית ספר אחר או החליפו בית ספר, ואני אחד מהם. כן, אני עליתי לכיתה זין, הכל חדש לי, הכל זה, ואני עליתי ל... איך להגיד זה? לבית ספר יותר מבוגר, עם כאילו... זה יותר קשה, באמת, זה יותר לימודים, יותר שעות לימוד, וזה יותר קשה, וזה כאילו רק השנה הראשונה, ו... בינתיים לא נתנו לנו כל כך הרבה דברים, אבל עדיין, זה יותר קשה ביסודי. אבל אני חושב שאני אצליח, אני רוצה להשיג הישגים טובים. אני תמיד מביא הישגים טובים. כן, אני חנון כזה מצטיין בלימודים. תקראו לזה איך שאתם רוצים. אז זאת הסיבה בעצם למה לא העליתי הרבה זמן סרטונים. אני גם עוד מעט יש לי בר מצווה, ואני הולך לקארטינג, אמא שלי הבטיחה. מי שלא יודע מה זה קארטינג, קארטינג זה בעצם, יש כאלה מכוניות קטנות כאלה, שיש להם מנוע והכל אמיתי, זה ממש מגניב, כי אני חובב מכוניות, אפילו שזה לא מכוניות אמיתיות, אבל זה עדיין יהיה קול לנסוע, זה פעם ראשונה. זה ממש קול, ואולי אני גם אקבל כסף, ככה שיהיה לי כסף לקנות מחשב חדש, אולי לשדרג אותו. כן, אני עומד לשדרג את המחשב שלי, ככה שיהיה פחות לאגים, המשחק יראה יותר יפה, וגם אני אעלה את הרזולוציה, כי הרזולוציה עכשיו בחצי אם אני לא טועה, וכן. אז אנחנו הגענו לסוף הסרטון, כפי שאתם יכולים לראות. אני מקום שני פה, ועם התוצאה... כן, צדקתי, 18.5. אז כן, זאת הסיבה למה לא העליתי הרבה זמן סרטונים. וגם עוד משהו שרציתי להגיד. אני רוצה שתרשמו לי בתגובות מה אתם רוצים שאני אשחק. כאילו, לי אין בעיה לשחק כל דבר, אני אוהב כל משחק, משחק חשיבה, אם זה משחק מרוצים, אני אוהב מאוד מרוצים דווקא, אם זה איזה משחק מלחמה או משהו, אני אשחק הכל, כאילו, לא אכפת לי לשחק, העיקר שיהיה לי כיף וכל, ואתם תהנו מזה, כן? אז מקווה שנהנתם, אני מקווה שאתם מבינים אותי למה לא העליתי הרבה זמן סרטונים, אז... יאללה באנשים.